לכולם, כאן עורך דין פינקלשטיין. חזרתי מסולט לייק סיטי מהמשרד שלנו במדינת יוטה למשרד שלנו באשקלון בישראל, כפי שאתם רואים מאחוריי, השקיעה המדהימה שלנו. והיום הייתי רוצה לענות לכל מי ששואל אותנו בזמן האחרון מה קורה עם נישואי יוטה. האם בראשון למאי באמת זה הולך להיפסק? אז התשובה החד משמעית היא לא, למרות שבאמת הוצאה חוק שאומר שבראשון למאי כל מי שמתחתן ביוטה, לפחות אחד מהנישאים חייב להיות בתוך שטח המדינה. ביליתי חודש שלם בארצות הברית כדי לנסות ולשנות את זה, ובאמת הצלחנו בכוחות משותפים, אני חייב לומר, עם הרבה מאוד פעילים מתוך יוטה וישראל, והוגשה הצעת חוק חילופית שהתקבלה. הצעת החוק מסדירה בצורה יותר מבוססת את התהליך של קבלת רישיון ביוטה לצורך נישואים ובחתונה עצמה. מה שאני יכול להגיד לכם שבעצם התהליך מבחינתנו לפחות לא הולך להשתנות. אתם עדיין תוכלו להתחתן דרכנו בלי הצורך לטוס לשום מקום, אפילו בלי הצורך לצאת מהבית. אז התקשרו עוד היום, תקבעו ותשריינו לכם את התאריך שאתם רוצים שנערוך בו את הטקס. כוכבית 3539, אנחנו פנויים בשבילכם, אנחנו כאן, לא הולכים לשום מקום, מחכים לכם. תודה רבה.